צינור עם כל כך הרבה חורים? יש לי רעיון, אפשר לשפוך פנימה מים והם ישפריצו מכל החורים, יהיה כיף. נראה לך שאני אתן לעשות מהחליל שלי ממטרה? למה? אורנה מתאמנת להופעה. זו הופעה מה זה חשובה, אנחנו מנגנים את תחושת האקליפטוס לראש העיר. תני, אני אנגן לך את חורשת הקקטוס. האקליפטוס. זה מה שאת מנגנת. חורשת הקקטוס זה ההמנון של חונטוזה. למה? בגלל שיש שם המון קקטוסים. לא, זה בגלל שקקטוס מתחרז עם פלטפוס, וזה מה שיש לכל תושבי חונטוזה. תני לי כבר. לא מעבירים חליל מפה לפה. ומפה לאף. אני יכול להוציא מאף שלי צלילים הרבה יותר יפים מהאללות שלך. אתה קורא לנגינה שלי אללות? מה? במקום לפרגן קצת אתה צוחק עליי? מה, כשמשהו מצחיק אז צוחקים? חורשת האקליפטוס הגשר הזירה אני שמעתי אותך מנגנת בחליל, ואז נזכרתי שאני גם ניגנתי פעם בגיטרה, אז עליתי לבוידם והורדתי אותה. את רוצה שננגן ביחד? אני מתאמנת להופעה. אני סיפרתי לכם פעם על הלהקה שהקמתי כשהייתי בן 15. רק איזה 200 פעם? היינו שלושה. קראו לנו אליק בליק בום. שם גדול, לא? אם אתה מופיע בגני ילדים. גידלנו שיער, ניגענו במרתף, הרגשנו כוכבי רום. הייתה רק בעיה אחת. שלא ידעתם לנגן. היו לנו חלקי דעות. בענייני מוזיקלים? בענייני מיץ! פעם אחת אני קניתי בקבוק מיץ תפוזים ושמתי אותו בצד. עכשיו, שאני רציתי לשתות את החברים שלי, לא רק שהם שתו לי את המיץ, הם אמרו שאני שתיתי. מה שלא היה נכון. זה לא היה נכון. אז רבנו והתפרקנו. טוב, אבא, אני צריכה להתאמן. בסדר, לא מפריע לך. בבקשה, תנגני. שאני אלווה אותך. אני יודע. קצב תמיד היה הבעיה שלי. אתן רוצות לשמוע את הלהיט של אליק בליק בום? כן! אבא. אתה תלוי רק בגורל והגורל עיוור. לשנות לא תוכל, עדיף כבר לוותר. כי הגורל סובב תמיד כמו גלגל. לפעמים אתה למטה, לפעמים אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל זה לא רע. היית צריך לוותר להם על המיץ. טוב, תמשיכי להתאמן, בסדר? אני שמעתי אתכם מנגנים, תודה. ואז הזכרתי במפוחית שלי, אתם יודעים שכשאני הייתי ילדה בצופים, אז כל פעם שאני יוצאים לטיול בלילה ליד המדורה, אני הייתי מנגנת וכולם היו שרים. בטח. חורשת האקליפטוס, הגשר, הצירה. יש לי דבר בבית הזה בשקט. מלוח על המים. סליחה. שלומקה, תפסיק להפריע. בסדר. אורנלה, תמשיכי. שלך, ואפשר להכניס אותו לכיס. אני רוצה להתאמן. נכון, בדיוק. שלומקה, אולי במקום להפריע לאורנה, תלך תשטוף כלים. טוב, אני יודע. תראה לי רגע את החליל הזה. מה? מה זה? זה לא הפייה של הברז? בשביל מה הברז צריך פייה? באמת. לקחתי את זה. שמעתי שכל המנגנים, והדבר היחידי שאני יודע לנגן עליו, זה מסרה. איזה מגניב! אני הולך להביא מייבש שיער, וננגן יחד קונצרט לפוני ולטלטלים. למה שלא? תישארו פה כולכן, ננגן על מסרקים וצינורות גומי. אני הולכת להתאמן אצל עדי. אורנה, נו! אורנה!
אורנה, תחזירי, לא קרה כלום. תגיד, אולי לנגן את הוול של פינק פלויד? יא. לפעמים אתה למטה, לפעמים מעל. לא אתה מוציא איתי עכשיו? אנחנו הרבה זמן מחכים. עכשיו, סוף סוף ראש העיר העסוק הגיע. זה מאוד מאוד חשוב שתהיו במיטבכם, זה ברור? אוקיי, אז ריכוז, לשים לב לשרביט, ו... 1, 2, 3, 1, 2! כשהעיר ישמע אותי מנגן, הוא יבנה לכם היכל תרבות! רגע, מה קורה? יש פה מישהו לא במנגינה! מי זה? לא רק שלא יתנו לנו תקציב, עוד יורידו לנו מהתקציב! ריכוז, שרביט, 1, 2, 3, 1, 2! לא, מישהו מזייף פה! אתה! מי אתה? יעקב קופיקובסקי! וממתי יש לנו מפוחית פה בתזמורת? איך אפשר תזמורת בלי מפוחית? תשמעי איזה יופי! שקט! אתה נשמע כמו עורב צרוד! ואת נראית כמו תוכי מנוזל, אז מה? שקט! הביתה? מה, את כבר הולכת? לא חבל? אתה! לא, את. אתה! את. אתה! את. אתה! את. אתה! את. אתה! אתה! אבל למה כל כך מוקדם? אבל למה כל כך מוקדם? תשארי עוד קצת! אתה! תשארי קצת! אתה! אבל למה... הביתה! דווקא כשראש העיר צריך להגיע, פתאום היא מחליטה לשבור את היד. לא יכלה לשבור את היד השנייה? אז זה להודיע לראש העיר שהקונצרט נדחה? ושהוא ייתן את הכסף לבית ספר גורדוניה? עד שהוא הסכים לבוא. אני לא מוכן לזה. בעוד שעה, כשראש העיר יהיה פה, אל תזמור את הנגן. ומי ינצח? לא יודע. אבל אני לא אתן לבית ספר גורדוניה לקחת לי את התקציב. תשיגי לי מנצח. בגללך הופעה תתבטל, לא נקבל תקציבי, סגרו את התזמורת. אני לא התכוונתי, חשבתי שמשחקים תופסת. אתה אף פעם לא מתכוון, ובסוף תמיד אתה הורס. אתה יודע שאני אוהבת לנגן בתזמורת. תמדתי כל כך הרבה, ועכשיו הכל אבוד. שום דבר לא אבוד, תני לי את הטלפון שלך. מה אתה מתכנן עכשיו, לא עשית מספיק? תביאי רגע, את רוצה שהתזמורת לא תיסגר? טלפון אחד, ואני מסדר את זה לגמרי. נו, תביא את הטלפון. תודה, מצאתי מנצח, מרסלחוביץ', לשעבר מנצח רצי של תזמורת הצבא הוורוד. אתה מתכוון לצבא אדום. כן, דה. הוא היה פעם אדום, אבל עם הזמן הצבע דהה. בהופעה היום לכבוד ראש העיר, מר סלחוביץ' ביקש ממני להחליף את ברורי המסכנה ששברה יד, וכולנו מאחלים להחלמה מהירה. אז קדימה, כולם לפתוח מחברות בתווים בשיר חורשת הפיקוס. אתה מתכוון האקליפטוס. אני לא מומחה לעצים, אני מומחה למוסיקה. התווים שלך הפוכים. ברור.
בתזמורת הצבא הוורוד, כולם מנגנים בעמידה על הראש. ועכשיו כמה תרגילים שחרור ידיים. מה אתה עושה פה, קופיקו? למעלה, למטה, הצידה, קופיקו! מה את כל כך דואגת? הכל יהיה בסדר. אפילו את תחושת האקליפטוס אתה לא מכיר. אפילו אני יודעת לנצח יותר טוב ממך. טוב, בא. אפשר להתחיל לנגן. אורנה, קשי בבקשה למקור שלך וקחי את הצינור עם האחורים שלך. קוראים לזה חליל. זה המנצח המחליף? סרגי קופיקולוב. הוא היה מנצח ידוע ברוסיה. או. ומי אדוני? השרת? אם באת לטטה, תחזור אחר כך, תבואי. מרקופי קולו. את יכולה לקרוא לי מרקוף. מרקוף, זה מרסל חוביץ' מנהל בית הספר. אה, נעים מאוד, הסבידניה. כן, התזמורת מוכנה? ראש העיר צריך להגיע בכל רגע. מרסל חוביץ', ראש העיר יהיה כל כך מאושר שהוא ישמע את התזמורת שלך, שהוא... יצא במחול! רק שיוציא גם את פנקס הצ'קים שלו! אה, תדעת! אני עובד! ראש העיר פה! אה, קדימה, להסתדר במקומות, קדימה! דמי, דמי! למקומות! דמי! דממה! דממה! או, מה ראש העיר? שלום. ברוך הבא לבית ספרנו. תודה, אני שמח להיות בבית ספר... מה שם בית הספר? אין גנים, אדוני. של סלחוביץ' הנודניק. איפה הרקדנים? איפה הרקדנים? איפה הרקדנים? אין רקדנים. למה אין רקדנים? זה תזמורת, אדוני. כן, ואחת הטובות, אם יורשה לי לומר. מי זה? זה... זה מר קופיקולוב, הוא מנצח ידו בכל העולם. הוא מחליף את המורה שלנו, ברוריה, ששברה את היד. אז שינגנו, אין לנו את כל הזמן היום. מאסטרו, בבקשה. בבקשה, ספסיבה. לא, לא. באמת, אני לא באתי לרקוד, אני באתי לשמוע קונצרט. נו, ומה זה? זה סתם רעש. סליחה, ליצירה של ולדימיר איוונוב שטוטוקובסקי, אתה קורא רעש? לא, אני לא... אל תגיד לי שלא שמעת עליו. לא, שמעתי עליו. הוא גאון, שוסטיק קובוצקי, הוא גאון מוזיקלי בינלאומי, אבל אולי אפשר לשמוע מוזיקה יותר מודרנית. אולי משהו כמו חורשת האקליפטוס? או, טוב, זאת מוזיקה. דו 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 דו. אוי, סליחה. יש לי שיחה מחול. הלו? דה, זובין. איזה זובין? מטרה. תיקה מסאלה, זובין. מה אתה אומר? אין בעיה. מצטער, כבוד ראש העיר, זה היה זובין מנטה. המנצח, זובין מטה, אתה מכיר אותו? בטח. מי אתה חושב לימד אותו לנצח? טוב, אני חייב לטוס, מחכים לי בווינה. רגע, רגע, ומה עם התזמורת שלנו? אל תדאג, לא הייתי משאיר אתכם בלי מנצח. אורנה? מה? בואי, דווי. אתה רוצה שאני אנצח? בא, בא. סליחה? שילדה תנצח על תזמורת? למה לא? למה לא? לא מנצח! מנצח! תזמורת שילדה מנצחת עליה. זה מה שרציתי לומר! זה רעיון מנצח! נכון. כיפות לראש העיר! טוב, אני הלכתי. חרשו, שלום. דש לזובין. נו, אפשר עכשיו לשמוע את הקונצרט, בבקשה. אורנה, בבקשה.